ערב טוב. ברוכים וברוכות הבאים לערב עיון נוסף בסדרת ההרצאות שלנו, מנהיגות נשית רוחנית מאין לאן. זהו ערב העיון השלישי שלנו בסדרה, וערב ירצו לנו שתי סטודנטיות. גליה שלוסברג מהחוג ללשון עברית באוניברסיטת בר אילן, וורד בחר מהמחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטת בר אילן. שתיהן ירצו לנו על היבטים שונים של מנהיגות נשית המתפתחת במרחבים נשיים. מרחבים עם אוריינטציה חרדית או תורנית, ואני רוצה להודות לדוקטור רחל ורצברגר מהמכון הטכנולוגי בחולון ואוניברסיטת אריאל, שתגיב להרצאות שלהן. אני רוצה לברך את פרופסור מרגלית שילה, יושב ראש הוועדה האקדמית של הסדנה שנמצאת איתנו, ואני רוצה לברך את הרבנית דוקטור נעמי כהן, שמכבדת אותנו בנוכחותה בערב זה. באוקטובר 1929 פורסם לראשונה הספר האיקוני חדר משלך. הספר, כידוע, מבוסס על שתי הרצאות שהיא נשאה במכללה לנשים של אוניברסיטת קיימברידג' שנה לפני כן, ב-1928, שנה שהשילוב של נשים בעולם האקדמי היה ממש בחיתוליו, שנשים שהגיעו בגפן לקיימברידג' בשנת 1928, וירג'יניה וולף נתנה שתי הרצאות במכללה לנשים של אוניברסיטת קיימברידג', שזו שנה שנשים ממש החלו להשתלב בעולם האקדמי. נשים שהגיעו לקיימברידג' בגפן ורצו להיכנס לקמפוס, היו צריכות מכתב של גבר, מרצה או איש סגל, שמאשר להם ומזמין אותם להיכנס. ובשנה הזו היא נתנה שתי הרצאות שהן הבסיס לספר חדר משלך. והיא בפתיחה כותבת ככה, מילים שאני בטוחה שכל מי שקצת מתעסקת עם מגדר, יודעת אותן כמעט בעל פה. והיא פותחת את מה שפורסם אחר כך בספר במילים הבאות. ייתכן שתאמרו, הרי ביקשנו ממך לדבר על נשים וספרות. מה לזה ולחדר משלך? אני כמובן מדלגת, אני לא אקרא את כל המילים שלה. כל שאוכל להציע לכן הוא דעה בעניין משני אחד. אישה חייבת שיהיו לה כסף וחדר משלה אם רוצה לכתוב רומנים. במילים המפורסמות האלה היא בעצם אמרה מאוד בגלוי, אישה צריכה עצמאות. אישה צריכה חדר, צריכה כסף כדי שהיא תוכל ליצור. אבל לא הכוונה רק לעצמאות לגמרי, אלא באמת למרחב שהוא מרחב ניטרלי. הרי בתקופה הזאת, ואני אומרת קצת בציניות, היה לנשים מרחב משלהן במטבח. אבל הכוונה כאן למרחב שאין בו את ההיררכיה המגדרית, אין בו את המוסכמות החברתיות, מרחב שייתן להן להתפתח. אבל כשמחושבים על מרחבים של נשים שנותנות להן להתפתח, אני לא יכולה בלי לחשוב על השאלה שג'ון סטוארט מיל כתב בספר שלו, שיעבוד האישה שפורסם ב-1869, שזה באמת מסה שפורצת את דרך ומקדימה את זמנה בנושא של שחרור נשים, והוא פותח את החלק הרביעי שלו, שהוא מסכם את המסה בשאלה הזו. נותרה שאלה שחשיבותה אינה פחותה. איזו טובה תצמח מהשינויים המוצבים במנהגנו ובמוסדותינו הקיימים? האם הצבא שלנו שהוא תשתפר אם נשים תהיינה חופשיות? אם לא, למה לבלבל את מוכן ולנסות לבצע מהפכה חברתית בשמה של זכות מופשטת? הוא למעשה שואל, אוקיי, נתנו לנשים זכות בחירה, זה מה שהוא מדבר עליו בספר, שילבנו אותם במרחבים הציבוריים, זה מוסיף משהו לחברה האנושית? אם לא, אז למה לעשות כאלה מהפכות? הוא עונה על זה כמובן שיש את העניין של הצדק, ומעבר לזה יש את העניין שאם נשים יהיו משולבות במרחבים הציבוריים, אז יש לנו הכפלת הכוח אינטלקטואלי האנושי. אבל וירג'יניה וולף אומרת לו עוד משהו בספר שלה, היא אומרת? סליחה. אוקיי, תודה. אז אני אומרת שהוא מעלה את השאלה, גם אם נשלב נשים במרחבים ציבוריים, מה החברה האנושית מרוויחה מזה? אז הוא עונה שתי תשובות. התשובה הראשונה שהוא עונה, קודם כל יש כאן צדק, צדק בסיסי. נשים מהוות חצי מהאוכלוסייה, בוודאי שהן חייבות להיות שותפות למרחבים הציבוריים. מעבר לזה, אנחנו רוצים שיהיה איזשהו אספקט אינטלקטואלי, ואם נשים משולבות בזה, יש הכפלת הכוח האנושי שפועל למען טובת האנושות. וירג'יניה וולף, בספר של החדר משלך, מוסיפה עוד משהו. היא אומרת שמרחבים שנשים שותפות אליהן, אם הן משוחררות מההגבלות החברתיות, הן יכולות ליצור משהו חדש, ולהוסיף נדבך נוסף להתפתחות התרבותית האנושית. והשאלות האלה לא נשארו במאות הקודמות. אני חושבת שאנחנו דנות עליהן בסדנה, אבל זה שאלות שבכל תקופה מקבלות את ההתאמה שלהן. לדוגמה, שדנים על נשים במרחב הדתי.
שהוא מרחב גברי. אם אנחנו נוסיף נשים כפוסקות הלכה, האם החברה תשתנה? יכול להיות שכן. יכול להיות שהיצירה הנשית הזו תאפשר להן לצמוח, תאפשר להן לפתח משהו אחר. ואני חושבת שהערב יש לנו זכות לשמוע על שני מרחבים שאני קראתי את התקציר של ההרצאות, אני עושה לכם פרומו, באמת הרצאות מרתקות, על התפתחות של נשים במרחבים עם אוריינטציה חרדית ותורנית, של מפתחות משהו חדש. אז אני אשאיר לשתי הדוברות באמת לבוא ולספר על שני המרחבים האלו, ואני רוצה להזמין ראשונה את גליה שלוסברג. גליה דוקטורנטית בחוג ללשון עברית באוניברסיטת בר אילן. היא חוקרת את הרטוריקה והמאפיינים הלשוניים של רבניות אורתודוקסיות, בהנחייתה של פרופסור זוהר לבנת, ראשת החוג ללשון עברי. גליה מלמדת בחוג ללשון במכללת הרצוג, והיא תרצה לנו ערב בנושא פיה פתחה בחוכמה, מאפייני השיח בשיעורי הדרשות של מנהיגות תורניות. טוב, ערב טוב. המחקר שלי עוסק בשיעורי דרשות של רבניות אורתודוקסיות, שיעורים שמהווים חלק מתמורות ומשינויים המתרחשים בקרב ציבור הנשים האורתודוקסיות בכל מה שקשור לתחום התורני. הצלחתן של הרבניות אינה נובעת רק מהעלתם של תכנים חדשניים, אלא גם מיכולותיהן התקשורתיות והרטוריות. החידוש במחקר הזה הוא בניתוח רטורי של סוגה גברית במקורה, המתבצעת על ידי נשים. את ההרצאה שלי אחלק לשלושה חלקים. בחלק הראשון אציג מונחים בסיסיים ברטוריקה, בחלק השני אציג את מהלך המחקר שלי, ובחלק השלישי אציג ממצאים ראשונים שקיבלתי עד כה. אז מהי רטוריקה? הרטוריקה היא אומנות השכנוע באמצעות השפה. הרטוריקה מבוססת על הצורך האנושי לשלוט ולהשפיע, ועל יכולתו של האדם ליצור תקשורת טובה והבנה עם הסובבים אותו, על רצון לכפות את דעותיו ונטיותיו על הזולת, ועל הרצון לקבוע בשבילו את אורח החיים הרצוי. מציין שלושה סוגים של אמצעי תנועה הבאים לידי ביטוי בנאום, האתוס, הלוגוס והפתוס. האתוס הוא שיקוף אופיו של הדובר על ידי עצמו, תוך הצגתו כאדם ישר, אמין ומוסרי. האופן שבו הוא מציג לפני הקהל את כוונותיו, את אמונותיו, את ניסיונו המקצועי, את תדמיתו הציבורית ואת הערכה שרוחשים לו. הלוגוס הוא המרכיב הארגומנטטיבי והרציונלי של הנאום. הוא מכיל טיעונים שכליים שיהודם להוכיח או להוכיח לכאורה את טענת הנואם. והפתוס, האמצעים הרגשיים הקשורים לנאום ולאופן השמעתו. המחקר הנוכחי עוסק בשיעוריהן של 12 רבניות. השיעורים מכילים תכנים מעולם הדת ועוסקים בפרשת השבוע ובמעגל החיים היהודי. ההנחה שלי היא כי בשיעורים אלה יש שימוש ברטוריקה האופיינית לתכנים אלה. והיא מתבססת על העובדה שעולם הדת הוא עולם שאינו סובב סביב ציר רגיונו של האדם כמטרה סופית, אלא הוא עולם מקודש בעל קיום משלו. עולם שאינו מותנה בשיקול דעתו של האדם שהוא שיקול זמני. הלשון הדתית היא לשון ישירה, החותרת למגע בלתי אמצעי עם קהל השומעים. היא משופעת במטאפורות ובדימויים, ועבורה ההבחנות העכשוויות הן בנות חלוף. לשון זו מסתמכת על המקורות, ולצורך הוכחת טיעוניה וטענותיה, היא פונה אל המקורות הראשונים של הטקסטים הקדושים, ומצטטת מהם כמקור סמכות חיצוני. שני מושגים נוספים מעולם הרטוריקה. קהל השומעים. המושג קהל השומעים הוא מושג מפתח של הרטוריקה. נאום יכול להיות בעל השפעה רק כאשר הוא מותאם ומכוון לקהל האמור להיות משודל או משוכנע באמצעותו. כל דובר חושב במודע או שלא במודע על האנשים אותם הוא מבקש לשכנע, ואלה יוצרים את הקהל שאליו מכוון הנואם. לדעת לבנת, שאלת המשתתפים בשיח היא שאלה מרכזית ביחס לכל טקסט ארגומנטטיבי. בשיח השכנועי, הידיעה מיהו הקהל,
תסייע לדובר לבחור את האסטרטגיות שתהיינה אפקטיביות עבורו. דיאלוגיות. בשיחה האידיאלית קיים מפגש רצוני בין שווים, שבמהלכו תרומתו של כל משתתף מקבל מעמד שווה לתרומותם של המשתתפים האחרים. שיח הדרשות מעצם טבעו אינו כזה. שיח זה מובנה והוא מזמן פגישה בין אנשים שמעמדם בתוך אירוע השיח אינו שווה. ההנחה המוקדמת של המשתתפים בשיח היא שאין ביניהם שוויון בידע, ושיש מי שאחראי על מהלך השיח, ניווטו וניסוחו. מבנה שיח הדרשות מדגיש דווקא את חוסר השוויון. במחקר זה אני מתבססת על ההנחה של בכטין כי שיח דיאלוגי אינו חייב להיות שיחה, וכי גם הרצאה או טקסט כתוב יכולים להיות דיאלוגיים, כלומר לדבר אל הקורא באמצעות שיח שמזמין או שיוצר אפשרות להקשבה פעילה שפירושה הבנה שיש בה מעורבות. אסיים את החלק הראשון של דבריי מתוך שבח הלנה שכתב הרטוריקן גורגיאס בשנת 450 לפני הספירה. גורגיאס מראה לנו בשבח הלנה שאין קשר בין שכנוע ובין אמירת אמת. בקטע שציטטתי גורגיאס מדגיש את כוחן של המילים ואת השפעתן. המילים יכולות להכניס הכל בלב השומע. הן כוח גדול, כמעט מגי, דימוני. הללו מעציבות והללו מסמכות. הללו מפחידות והללו נותנות אומץ לב. הן מקסימות, מחשפות את הנפש, מטילות עליה קסם, גונבות את דעתה ומשרות עליה רוח של אשליה. המחקר שלי עוסק מצד אחד בשיח נשי מובהק, שיח שנוצר על ידי נשים ומעורבות בו נשים בלבד, ומאידך בסוגה גברית שרק לאחרונה נשים החלו לתפוס במקום. ההנחה העומדת בבסיס המחקר שלי היא שבסוגה הנחקרת יימצאו מאפיינים של שיח נשים. המאפיין הבולט ביותר של שיח נשים הוא הנטייה לשיתוף. השיתוף מוביל לסולידריות, לאינטימיות ולהבנה הדדית בין הדוברת למאזינות. השיתוף בשיח בא לידי ביטוי בכמה אופנים. באמצעות סיפור חוויה אישית, באמצעות הימנעות מישירות ומטענות חזקות וברורות, והתבססות על אופני דיבור המבעים הססנות ואי ודאות. באמצעות דיבור רומז והססני ופחות סמכותי ותכליתי. בשימוש בשאלות במהלך השיחה, בריבוי מבעי הסכמה, מבעי עידוד ותגובות וחזרה על התכנים הנאמרים. לפני שהתחלתי לחקור את הדרשניות שלי, עניין אותי לדעת האם אכן מדובר בתופעה חדשה, או האם התופעה הייתה קיימת. מצאתי שני זכורים בלבד על שתי נשים שעליהן נאמר במפורש כי היו דרשניות. האחת היא רבקה בת הרב מאיר טיטינר, שכתבה ספר עבור נשים בשם מנקת רבקה, הכולל דברי מוסר ודרשות. חובב מציינת כי על המצבה שלה נכתב בין השאר, הייתה דורשת יום וליל לנשים בכל קריה נאמנה. ומכאן היא מניחה כי התופעה הייתה קיימת, אם כי נדירה ויוצאת דופן. אזכור שני מיוחס לריי פרנק, שהוזמנה בשנת 1890 לשאת דרשה בליל יום הכיפורים. הדרשה הסוחפת שלה הותירה רושם רב בקהל שמנה יהודים ונוצרים, גברים ונשים כאחד. הדרשנית פתחה את הדרשה שלה במילים הבאות. המעמד שלי כאן הערב הוא חדש עבורי. לא משנה באיזה זמן בשנה, נתינת עצות לאנשי עמי היא אות של כבוד. החליל הזה מכל הלילות, ליל יום הכיפורים, שבה התבקשתי לדבר בפניכם, להדריך אתכם, המחשבה שהלילה אני אולי האישה היהודייה היחידה בעולם, ייתכן בפעם הראשונה מאז תקופת הנביאים שמוזמנת לדרוש בפני הקהל. וכעת למחקר שלי. מטרת המחקר שלי היא לעמוד על האסטרטגיות ועל הרכיבים הלשוניים רטוריים המאפיינים את שיעורי הדרשות הניתנים מפי נשים לקהל נשים.
מטרה נוספת היא לנסות לאתר מאפייני שיח אופייניים לכל דוברת, במטרה ליצור מודלים שונים של שיח נשים. מודלים אלה ייבחנו גם על רקע השתייכותן של הדוברות ושל המאזינות לזרמים שונים ביהדות האורתודוקסית. מחקר זה כולל 12 רבניות הנותנות באופן קבוע שיעורי דרשות לקהל נשים. השיעורים ניתנו במסגרת ימי עיון בחופשת הקיץ, במסגרת שיחות לקראת חגים וגם במסגרת שיעורי חיזוק הניתנים לאורך כל השנה. השיעורים עוסקים בנושאים כלליים כגון חינוך ילדים, חיזוק הזוגיות, חגים, רווקות וכדומה, ולא בלימוד עיוני של ספר, פרשן או השקפה. הקורפוס אינו כולל שיעורים הניתנים במסגרת מוסדות לימוד אקדמיים. קיומם של השיעורים מתפרסם באמצעי התקשורת השונים, עלוני השבת, מודעות רחוב, עיתונים, מרשתת וכדומה. מיינתי את הרבניות לשלוש קבוצות על פי קהל היעד שלהן, קהל חרדי, קהל דתי-לאומי וקהל של מתחזקות. להלן כמה דוגמות לפרסומים של אותם השיעורים. אם נסתכל על המודעה הראשונה, הנשים מוזמנות לערב חיזוק ואחווה לנשים. הערב הזה היה ביישוב שבו אני גרה באלון שבות, והוא היה מיועד לציבור הדתי-לאומי. אם תסתכלו על מודעות 2 ו-5, הנשים מוזמנות ליום עיון ארצי לנשים. כאן הזמינו את ה... זה התפרסם בעיתונים החרדים, כלומר זה היה מיועד לנשים מהציבור החרדי. הנשים מוזמנות ליום עיון ארצי, ולאורך כל היום יש שיחות, יש שיעורים גם של רבנים וגם של רבניות. תסתכלו רגע במודעות 3 ו-4, הנשים מוזמנות לכנס בניין שלם לנשים, כנס שמתנהל בחופשת הקיץ ומיועד לציבור הדתי הלאומי. מדובר על 3-4 ימים בחופשת הקיץ, שבה הנשים באות ושומעות שיעורים לאורך כל היום, גם של גברים וגם של רבנים וגם של רבניות. מודעות 6, 7, 8 ו-9, כאן זה הזמנה לציבור הנשים שקראתי להם הציבור המתחזק. למשל, במודעה 6, הנשים מוזמנות לערב חיזוק מרומם ומעצים. במודעה 7, הנשים מוזמנות לערב נשגה וכו'. במודעה 8, לערב נשים ענק, בתוספת הופעה של שרית חדד. המודעה התשיעית היא יוצאת דופן, פעם ראשונה ויחידה שראיתי שכתוב במפורש שיעור תורה, ושוב זה מיועד לציבור המתחזק, ואני רוצה רגע רק לתת לכם להציץ לחלק מהרבניות שלי. אני עוסקת בייעוץ, וכתוצאה מזה נפגשתי במשך 40 שנה עם בנות רווקות, עם נשים, עם סבתות, בכל הגילאים, בכל הגוונים של הציבור. ובדרך כלל, יותר מאשר בדרך כלל, מי שבא אליי, אז היא באה לא בגלל שהיא מוחאת לעצמה כפיים, ולא בגלל שהיא חוגגת. למה היא באה? כי יש לה איזושהי מועקה, איזשהו קושי, משהו שלא מסתדר לה. האם זה נכון? אז ההשכלה הראשונה שהוא מביא זה שאנחנו לא יכולים לקבוע מה קדוש ומה תמה לפי תפיסה. אני אשמחה להיות איתכם הערב, והשכלה שלי מאוד מאוד להתחיל בלשון הרע קטן בשביל הכיף. כשאורחי הכנס ערכו את הכנס הזה, זכורנה לגברים ולנשים, שימו לב איזה חלק הם יקצו לנשים, ואיזה חלק הם יקצו לגברים. כי מי רוצות לעבוד את השם בכל לבבן, ובכל נפשן, ובכל מעודן? למי יש לב בכלל בעולם הזה? אני הזהרתי, זה יהיה לשון הרע. נשים, נשים, תסתכלו בכותל, תסתכלו בקבר רחל.
באמת שחככתי בדעתי מה עוד לא אמרתי, על מה לא דיברתי, ואני לוקחת את השיעורים שלי למקום של בעלות תשובה, על נשים שנמצאות בתפר, זה יכולה להיות אישה חרדית, מבית חרדי, שנמצאת על התפר, או אישה מהארדקור, ההפוך לגמרי, החילונית לגמרי, שלא יודעת מאיפה להתחיל. חייב להיות איזשהו מכנה משותף, בעצם של אותה יהודיה. אחותי היקרה, את רוצה לבחון אותו באמת לדעת מי הוא, מה הוא באמת? נשמה יקרה, תראי מהחברים הטובים שלו. כי הנפש של האדם, הנפש של האדם שהוא נמשך למי שחושב כמוהו, מי שאוהב פחות או יותר דברים כמוהו. אוקיי, אז עד כאן הצצה לחלק מהרבניות, ואני ממשיכה. חילקתי את האסטרטגיות הרטוריות לשלושה סוגים. אסטרטגיות שנועדו ליצירת קהילת נשים מאוחדת, אסטרטגיות שהדוברת משתמשת בהן לחיזוק האתוס שלה, ואסטרטגיות שנועדו ליצור אינטראקציה בין אישית. נתחיל עם הסוג הראשון. אסטרטגיות שנועדו ליצירת קהילת נשים מאוחדת. קודם כל זה נעשה באמצעות העצמה נשית. העצמה נשית באה לידי ביטוי במספר דרכים, הבלטת תכונות נשיות, ייחוס השפעת נשים כלפי חוץ והצגת נשים מעוררות השראה. אנחנו נקרא את הדוגמות ביחד מהדפים שחולקו לכם, ונתחיל עם הבלטת תכונות נשיות. אז הנשים מוצגות אצל כל הדוברות כחרוצות, כתקשורתיות, כאחראיות אל יצירת החיים. הן מתוארות כלוחמות, כעצמאיות, כבעלות חוכמה ובינה, כאחראיות על הזוגיות, וכמובן כבנותיו של אבות האומה. אני חייבת להגיד שאצל אף אחת מהדוברות שלי לא מצאתי שמבליטים תכונות כגון שבריריות, עדינות וכדומה. אצל כולן הנשים מוצגות כלוחמות. כן, זו מילה שחוזרת על עצמה אצל כל הדרשניות. ואני רוצה רגע לקרוא יחד איתכן את דוגמה א' אחת מהדף. נשים הן כל כך חרוצות שבדרך כלל הן לא יכולות לעשות רק דבר אחד, והן רוצות תמיד לנצל את הזמן ולעשות עוד. חוש השיחה והבאה נמצא יותר אצל האישה. לאישה יש יותר הבנה על הנפש. מי שאחראיות לעולם זה נשים. ייחוס השפעת נשים כלפי חוץ, הנשים משפיעות גם כלפי חוץ. ההשפעה היא שלילית, וגם חיובית. השפעה שלילית מצאתי רק בקבוצה של החרדיות ובקבוצה של המחזקות, וזה בדרך כלל, בדרך כלל זה קשור לעניין של צניעות. בואו נראה את הדוגמה, אני באלף שתיים. השפעה שלילית. ואם חס ושלום הלכתי ברחוב בצורה שההופעה שלי משכה עין של אחד האברכים שהלך ברחוב או ישיב הבוחר, ולמה את גורמת לאיזה בלבול ולאיזה תרדה כזו בגלל המראה שלי? עכשיו, כל אחר הצהריים, כל סדר בית, הוא לא יוכל להתרכז. הדוגמה הבאה, כל עבירה שמישהי עושה, היא חושבת שזה לעצמה, זה משפיע על כל הגורל של עם ישראל. והשפעה חיובית, אני קוראת שוב בדוגמה, צדיקות, עליכן העולם עומד, תדענה לכן, אין לכם מושג כמה גזרות אתן מבטלות על עם ישראל, כמה אתן מורידות ישועות, כמה שפע. נשים אחראיות על הזוגיות הנאמנה של העולם, בזכות נשים יש עם ישראל, יש ילודה, יש זוגיות. הדוגמה הבאה, את משפיעה חוץ ממה שאת עושה לעצמך ולמשפחתך עד סוף כל הדורות. דרך נוספת של הדוברות ליצירת תחושה של קהילת נשים היא על ידי פעולות דיבור ספציפיות המופנות אל הקהל וההתייחסות אליהן כאל קבוצה אחת. פעולת הדיבור הראשונה והרווחת מאוד היא מתן שבח לקהל המאזינות. בואו נקרא ביחד את דוגמה ב' 3. שבח. אז קודם כל בראבו, צלש, הצדעה לכל מי שהגיע לסוף הצום כשהיא בחתיכה אחת. באמת, באמת, זה לא פשוט. יואו, יואו, זה קשה. איך זה קשה? תמיד אני פותחת את השיעור על סוכות באחיותיי, גיבורות התהילה, גיבורות הנעילה, גיבורות התפילה. מה, זה קל? ועוד עם ילדים קטנים, ועוד להאכיל אותם. השימוש בכינויים, אחיותיי, גיבורות התהילה, גיבורות הנעילה, גיבורות התפילה,
אנחנו רואים שיש כאן איזשהו מבנה פואטי, יש כאן חריזה, יש פה מקצב. גם השימוש בביטויים האלה לקוח בכלל מתוך הספר אחי גיבורי התהילה, ספר שעוסק בתיאור גבורתם של החשמונאים בתקופת מרד בר כוכבא. זאת אומרת שהקונוטציה כאן היא של גבורה. גם החזרתיות אל המילה גיבורה, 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 מעצים את קהל השומעות. פעולת הדיבור הבאה, ברכות, מצאתי רק בקבוצת המחזקות. הברכות משולבות בטקסט והן מרובות מאוד. הברכות מופנות לקהל המאזינות וגם לאנשים שלא יושבים בקהל. אנחנו לא נקרא את כל הדוגמאות, אני עוברת לפעולת הדיבור הבאה, סגולות והבטחות. גם פעולת הדיבור זו שכיחה מאוד בקבוצת המחזקות. פעולת הדיבור הבאה, עצות. משום שמדובר על שיעורים שעוסקים בשלום בית, בזוגיות, בחינוך ילדים, אנו מוצאים הרבה מאוד עצות לאורך השיעורים. ואני עוברת לפעולת הדיבור הבאה, הוראות. ההוראות הן בעצם הלב של הטקסט. בדרך כלל אנחנו נוהגים לתת הוראות בצורה עקיפה. דרך שלא תעורר התנגדות אצל המאזינים. וכך נוהגות גם הדוברות. אז בואו רגע נראה בעמוד מספר אחת למטה, דוגמה 7, איך הן נותנות, איך אותן דוברות נותנות הוראות לציבור. אז קודם כל באמצעות שאלת שאלות, אני קוראת את הדוגמה. הימים האלה, החיות יקרות ואהובות שלי, כל אחת, במה שאת יכולה, תפתחי פתחים ולו של מחט. אחותי, את מתלבשת? את יכולה לסגור את כפתור? אשרייך צדיקה. את יכולה לשים משהו שלא יהיה שקוף? את יכולה חצאית, פעם בשבוע, שעה בשבוע, שבת, מה שאת יכולה. בעצם, אותה דוברת הייתה יכולה לבוא לאנשים ולהגיד להם, לכו צנוע, תלבשי חצאית, תסגרי כפתור, אבל היא מעדיפה לתת את ההוראה בצורה עקיפה על ידי מתן שאלות, האם את יכולה בכלל. דרך נוספת זה על ידי שימוש בגוף ראשון יחיד. הדוגמה שהבאתי כאן לקוחה מתוך שיעור שמדבר על הפרדה. יש לשמור על הפרדה בנסיעה באוטובוס, בשמחות, בשיעורים וכדומה. ושוב, אין כאן שימוש בציווי, אלא יש כאן שימוש בגוף ראשון יחיד. בואו נראה את הדוגמה. אבל המקום הראשון שאני רצה אליו בשמחה, כן, אני הרבנית, בהתרגשות ולשם ייחוד, שאני יכולה לקיים כאן מצוות הפרדה, זה ללכת לצד אנשים. עוד פעם, טכניקה עקיפה לתת הוראה. הדרך השלישית, גוף ראשון רבים. בואו נראה את הדוגמה. אז מתי אנחנו כן מדברות? אם אנחנו יכולות לחכות עד הזמן של השיחה, מה טוב. ואם אנחנו לא יכולות לחכות, אפילו פער של 10 דקות מזמן האירוע עד השיחה הוא הרבה יותר טוב. מדובר כאן על שיעור, כן, שעסק בתקשורת זוגית, ועוד פעם, במקום להגיד למאזינה, את צריכה לדבר עם בעלך 10 דקות אחרי המריבה שהייתה ביניכם, או משהו כזה, היא משתמשת בגוף ראשון, רבים. אני עוברת הלאה. דרך נוספת ליצור תחושה של קהילת נשים, זה על ידי התייחסות לפעולות משותפות. בואו נראה בדוגמה ג'9, לימוד משותף, כתבתי בסוגריים לכאורה. בואו נראה את הדוגמה. אנחנו רוצות להסביר את דברי הרמב"ן. ככה הדוברת, כן, מדברת למאזינות, ובעצם מי שמסבירה זו כמובן אותה רבנית. היום נלמד שט"ו בשבט זה ראש השנה להתרגשות. או בואו נראה את הדוגמה הבאה. אנחנו נסביר כל כלל, זה מאוד מעשי. ושוב, מי זו שמסבירה את הכללים? זו כמובן הרבנית. אבל היא יוצרת איזושהי טכניקה, כשהקהל ירגיש שיש כאן איזשהו לימוד משותף. אגב, בשיעורים האלה אין דפי מקורות, כמעט ואין זמן לשאלות מהציבור. בפירוש מי שמלמד את זו הרבנית בלבד. הלאה, פעולות רוחניות במסגרת השיעור. מלבד השיעור עצמו והלימוד עצמו, הרבה פעמים נתקלתי גם באמירת פרקי תהילים ביחד, תפילה משותפת, לפעמים גם שירה משותפת. אני עוברת לג'11, פעולות מחוץ למסגרת השיעור. זה מצאתי רק בקבוצת המחזקות. הרבנית מזמינה את הציבור להשתתף גם בהפרשות חלה, בנסיעה לאומן וכדומה.
דרך נוספת ליצור תחושה של קהילת נשים זה על ידי העלאת קשיים משותפים. הקשיים הם משותפים לכל הנשים ולכל לכל הקבוצות שאני בודקת. אני בדלת, אז בדרך כלל הקשיים קשורים לרווקות, להיריון ולידה, לחינוך ילדים, ליחסים זוגיים, לניהול הבית. בואו נקרא את הדוגמה למשל על ניהול הבית, הדוגמה האחרונה כאן. איך נשים בטוחות שפסח זה אחד הרגעים הגאים בחייה של אישה יהודייה? לצעוד מאחורי בעלה בבדיקת החמץ, צולעת עם ההליכון, מלאת קביעות מהסנט מוריץ K400, ובקיצור, מעלים קשיים שמשותפים לכולנו, לכל ציבור הנשים. אני מדלגת בגלל קוצר הזמן, אבל אולי נדבר רק עוד על הזלזול. אחת הטכניקות ברטוריקה, כמובן, זה גם להביע זלזול לקהלים אחרים ובכך להעצים את עצמנו. הזלזול מצאתי גם כלפי גברים, גם כלפי החילונים, לא האנשים עצמם, אלא יותר התפיסה החילונית, וגם כלפי הגויים. אני רוצה לקרוא יחד איתכם את דוגמה זין, כלפי הגברים. גבר, בלי שיעור מוסר, הוא חיית טרף. יש זאבים כיפה אדומה, תיזהרי מהזאבים בדרך. שימו לב לדימויים. שמה, אתה יודע? אתה לא מרגיש טוב? אתה יודע? אין מקרה. אין יצורים ללא אבון. אתה זוכר את זה, כן? שמדובר על שיעור שבו יש רק נשים. כן, היא בעצם מדברת לגבר שבכלל לא נמצא בקהל, ואיך היא קוראת לגברים? יצורים. ומה יש להם? הרבה מאוד אבונות. כן, זה בא גם מהמילה יצר. כלפי החילונים, כלפי הגויים, אין לנו זמן לקרוא, סימנו לי כאן, אז אני אמשיך רגע. אני רק אציג. אסטרטגיות שהדוברת משתמשת בהן לחיזוק האתוס שלה, לטענת אריסטו, האתוס הוא החזק שבאמצעי השכנוע. דובר שיציג את עצמו כאדם מוסרי, אמין, משכיל וערכי, יצליח לשכנע את מאזיניו בצורה היעילה ביותר. איך הדוברות עושות זאת? אז קודם כל הן מציגות את עצמם כלמדניות ובעלות ידע נרחב. בפרק הזה אני אוספת את כל הציטוטים ואת כל הסיפורים המופיעים בשיעורים, ואני ממיינת אותם על פי תפקידיהם הרטוריים. ישנם ציטוטים שנועדו להוכיח את הטענה של הדוברת, ישנם ציטוטים שנועדו לתפארת המליצה, וישנם ציטוטים שנועדו להעלות את המשלב הלשוני של הדוברת. חיזוק האתוס נעשה גם באמצעות הצגת הדוברת כמורה טובה, תוך כדי השיעורים הדוברות תורכות להגיד למאזינות שיש מהלך לשיעור, הוא ממש לא ספונטני, יש הכנה לשיעור, תמיד יש תיאורים של התכוננתי בבית, פתחתי ספרים, התייעצתי עם רבנים, התייעצתי עם בעלי, התכוננתי היטב, חזרה וסיכום של תכנים שנלמדו, ניסיון לברר האם המאזינות הבינו. דרך נוספת זה להציג את הדוברת כאישיות חמה עממית וכנה, והן עושות זאת על ידי הקטנת העצמי. באמצעות הקטנת העצמי, הדוברת מציגה את עצמה כאישה פשוטה, רגילה, שגם לה יש חסרונות. הצגה זו היא טכניקה נוספת המשמשת את הדוברת להתקרב אל המאזינות. בואו רגע נראה את הדוגמה בעמוד 3, ג' 1, אני קוראת. אולי בעזרת השם תהיה לנו סייעתא דשמיא, ובאמת הדברים גם יחדרו אל ליבי, לב האבן. כאן הייתי עדה ממש לסיטואציה שלמה, מי שנכנסה באיחור ואמרה בקול שלום לרבנית, והרבנית הסתכלה ימינה ושמאלה, קדימה, אחורה, והיא אומרת, אם הייתה כאן, אבל אני אין כאן. אם הייתה כאן, הייתי אומרת לה גם שלום. בואו נראה את הדוגמה הבאה, אני מצטערת שאני אומרת את זה, אני אומרת את זה על עצמי, אינטרסנטית, מגעילה, חושבת רק על עצמי, לא יודעת להודות. דרך נוספת, הומור עצמי. ההומור על גווניו השונים נפוץ מאוד ברטוריקה, ומקובל לראות בו כלי שעשוי לשנות עמדות והתנהגות. הומור עצמי הוא הומור המופנה כלפי הדוברת. הדוברת צוחקת על פגמיה, על כישלונותיה, על המשפחתה, על הצרות שלה, ולרוב, כך אני חושבת, שהשימוש בהומור עצמי גורם למאזינים להזדהות עם הדובר. משום שהדובר מעז לצחוק לחולשה הקיימת בו.
חולשה שהרבה פעמים קיימת גם אצל השומעים שאינם מודים בה. אני כבר מסיימת. שימוש בלועזית. הצגת הדוברת כמשכילה ורחבת אופקים, זה נעשה באמצעות שימוש בלועזית, היכרות עם אומנים ועם יצירותיהם, הבאת מחקרים וידיעות חדשותיות. אני רוצה רק לקרוא את דוגמה ד' 4, שימוש בלועזית. עוד פעם, אני בעמוד 3, ד' 4, ואני קוראת. את יכולה להוריד עלייך, בניי, חיי, מזונותיי, אבל את צריכה לעמוד באמונה שלמה שיש דבר כזה. Yes, we can. עכשיו, הצירוף Yes, we can חדר לתודעה הציבורית גם בישראל, בעקבות נאומו של ברק אובמה בקמפיין הבחירות שלו לנשיאות ארצות הברית. משמעות הביטוי היא כי אם נתאמץ מאוד, נוכל להשיג כל דבר. השימוש של הרבנית בביטוי זה מעיד על פתיחות ומודעות למתרחש בעולם, והוא מתאים גם למסר המופיע בדרשות, מסר של יכולת נשית. עליי לסיים. טוב, אני רוצה רק לאחל לכל הנוכחים כאן חג פורים שמח, ושנזכה לראות בדורנו מנהיגות ההולכות בדרכה של אסתר המלכה, שאולי גם בזכות שפתה המיוחדת וסגנון הדיבור שלה, אולי, ידעה להשיג את מבוקשה והפכה להיות המושיעה של עם ישראל.